עץ תמר ואור ירח ומנגינת כינור תקסים את הלב עולה הצליל רועד בוקע ממיתרי נשפך כאב נגן כינור נגן שיריך מראה בחושך והשקט סביב מנגינותיך ישכיחו את סבלי נגן לכל צלילך מנעים וחלום נגן שמע ירח את קולי שם במרום אוי למה בשפתך הקסמתני ליבי כבשת ועזבתני אוהב כואב וסובל כינור נחבא ירח ובדממה הד מנגינה עוד נשמע על מה ולמה אל יודע על מה עולם אכזר ברע מערפילי עפר תופיע דמות אהובת ובנים מוכרים כינור ישמיע שי זיכרונות קונני נגן לכל צלילך מנעים וחלום נגן שמע ירח את קולי שם במרום אוי למה בשפתך הקסמתני ליבי כבשת ועזבתני אוהב כואב וסובל על גבי כיסא נוח מעולב מהחום מתחשק לי לברוח על כנפי החלום אל מפרץ לא ידוע היא בודד בתוכו כפר קטן ורגוע מול הים התיכון הקולות של פיראוס מזכירים את חדווה עם בקבוק של מתאוס את נראית כה יפה תנו לשמש לזרוח על בתים בלבן תנו ללב רק לשמוח כמו שאז ביוון וענן בשמיים משייט בדממה הכחול של המים מחלחל בנשמה וניסה עם הרוח ריח מלח ודבש מן הים הפתוח כבר עולה שיר חדש הקולות של פיראוס
כמו שאז ביוון. כשתהיה אוהבת ובלילה תהי לי מאהבת כמו פעם תבעירי בי אש של אהבה. רעיה, למה סתם לי סיבה את כועסת במשפט ומבט את דורסת לכולם את הטעם הטוב שבחיים. חסידת סחורה אמורי, חסידת סחורה נאמורי, התשאי ברכתי לימי, הוי מדמעתי לא תכירי, מרחוק תשמעי אנחתי, הוי מדמעתי לא תכירי, מרחוק תשמעי אנחתי. מרבדי האביב נפרסו, מרבדי האביב נפרסו, כל היקום לתחייה כבר שם, רק עיניי מבכי נמסו, בליבי היגון והמר, רק עיניי מבכי נמסו, בליבי היגון והמר. הזמיר והדרור חזרו, הזמיר והדרור חזרו, הלכו בי חיו את קינה, מלפני הדרכים נסגרו, מלפני הבוגדים הרעים, מלפני הדרכים נסגרו,
הבוגדים הרעים. מה לי בנחר אסבורה, מה לי בנחר אסבורה, כציפור הכנועה בכנועה, עם חזון המוות יועילה, אשוב לראותך עוד פעם, עם חזון המוות יועילה, אשוב לראותך עוד פעם. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. היי אחי, היי שלמה. היי דוד. אני רציתי לספר לך סיפור, שזה כל הזמן אני מספרת את זה בכל מקום שאני לא יכולה לשכוח. כשהיינו בפלורנטין, גרנו בפלורנטין, אנחנו היינו הבית הראשון שהיה לו מקרר על חשמל, והבית הראשון שהיה לנו פטיפון. איזה פטיפון זה היה שכל ערב הוצאנו את זה לרחוב, והיית שם תקליטים עם סווינג, שירים של אלוויס, ומהגדול ועד הקטן היו רוקדים. היה כמה היינו מסכנים, אבל ככה בערב היינו מאושרים, היינו שוכחים מכל הדאגות ומכל הצרות. ואני נורא מתרגשת. והיה לנו טוב, היה לנו ממש טוב. כולם, אפילו אמא הייתה רוקדת, והיה מין שמחה כזאת של סווינג או טנגו אולי, אבל של שנות ה-50 שהיינו. וזה נתן לי המון המון, אני אומרת שבכל עצב יש קצת משהו טוב. וזה הכל בזכותך. אני לא אשכח כמה תמכת ועזרת והודעת את אמא כל השנים, שאתה, כמו היא הייתה אומרת, אתה הרבי שלה. אני רוצה לברך אותך ואת עליזה, אשתך, שתמיד תהיו ביחד, שיהיה לכם הרבה הרבה בריאות, שיהיה לכם זקנה יפה, שיהיה לכם רק טוב, שתראו נחת מהנכדים ומהנינים בעזרת השם, שיהיה רק טוב. אוהבת אותך, מתה עליך.
אחי. כשאותי שואלים מי זה דוד שלמה, אז בשבילי זה טיולים לכנרת, קציצות ירק של סבתא, חורי סבזי של סבתא, שלא מכינים עד שדוד שלמה בא. דגים. ודגים בכלל, ככה על עדן החלון הייתה שמה, רק שהחתול לא יאכל. ושאף אחד לא יאכל הרבה, כי זה הכל בשביל שלמה. יש צלחת קטנה לכם וגדולה בשביל שלמה. נכון. אז שלמה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אתה יקר לנו. בכלל כל המשפחה הזאת, משפחת חזקיהו. ואנחנו מאחלים לך המון מזל טוב, שתמשיך להיות הדוד הכי מקסים ואהוב. ושנזכה לעוד יום הולדת ביחד. שיהיה רק טוב, מגיע לך. מה אני אגיד לך? 70 זה גיל יפה. אמנם זה נשמע מספר כבד, 70, אבל זה גיל יפה מאוד. אתה נראה טוב, אתה צעיר, אתה יכול לעשות הרבה BA, לעשות לעצמך, אני מאמין שאתה יכול עוד לבנות הרבה, ואני סומך עליך מכל הבחינות. הרי אתה זה שהחזקת את הבית בזמנו, ואתה תמיד היית בשבילנו. רציתי לספר לך סיפור, להזכיר לך איזה דבר מסוים, שאני לא יודע אם תזכור. אני הייתי ילד קצת מופרע, הייתי קצת ברדקיסט, והיו זמנים שגם היה לך איזה ג'יפ וויליס, ואני זה שכל פעם הייתי גונב לך את זה. ופעם אחת תפסת אותי ולא היה כזה נעים, אני הייתי מחכה שאתה תלך לישון, שאני אוכל לגנוב, ופעם אחת כנראה התעוררת משום מה וכעסת קצת, אז אני מבקש את סליחתך כמובן. עם כל זה, אני ממש מאושר לראות אתכם, אותך, את אליזה, את הילדים, את החתונות שהיו, את הנכדים. זו משפחה למופת, תמיד תמכת, תמיד היית, תמיד תישאר אחי. ואני מאחל לך את האיחולים שאני מאחל לעצמי, שזה שלוות נפש בעזרת השם. לשלמה אחי, היית אח טוב, היה לנו הרבה דברים משותפים יחד וטובים, עברו מהר ומהר מדי. מאחל לך שנעשה לך את מסיבת ההפתעה בגיל 120 ובשמחות. אבא, מזל טוב, אנחנו מאוד מתרגשים ושמחים. תעשי אותי. מזל טוב אבא, על 120. אבל אני רוצה ברשותכם להתחיל. אני רוצה לאחל לי, לעצמי. מה אני רוצה לאחל לעצמי? אני מאחל לעצמי שבעזרת השם, שהילדים שלי בעזרת השם יהיו גדולים, אני אזכה ללמד אותם תורה כפי שאבא שלי מלמד אותנו תורה כמעט על בסיס שבועי. ולאבא אני מאחל לך שתמשיך ללמד אותנו הרבה תורה ולהעצים אותנו ולחזק אותנו. אנחנו אוהבים את זה מאוד. אני גם יש לי איזה משהו לספר. אבא, יש לי איזה הרבה זיכרונות, אבל סיפור אחד שחרוט לי טוב טוב, זה כשהיינו ילדים קטנים, אני ואוהד היינו באים אליך לעבודה, אתה היית הקייטנה שלנו, והיה לך כבאית חמודה במחסן. ומה שעניין אותנו כל היום זה לבוא ושתעשה לנו סיבוב, אבל לא סתם סיבוב, אלא עם הסירנה דולקת. אז אני לא אשכח את זה אף פעם, איך שני ילדים, אני ואוהד, בתוך הכבאית, אתה מפוחד שלא יתפסו אותנו, ואנחנו נוסעים ברחובות ראשון עם האזעקה דולקת. זה היה אחד מהדברים שאני לא אשכח אף פעם, ואני רוצה לאחל לך עוד הרבה שנים יפות, ואתה אבא שאני אוהב אותו כל כך, ולמדתי המון, ואני מקווה גם שאני אהיה אבא כמוך. אבא, אני אוהב אותך. אין אבות כמוך, אבא יקר שלי. אני מקווה שיהיה לי לנו עוד הרבה חופשות דייג מוצלחות, קיץ וחורף, ועם עוד הרבה נכדים בעזרת השם,
הרבה שמחה, אושר ואחדות, אבא. אוהב אותך בכל הלב. אבא, אני גם אוהב אותך מאוד. אין מילים רעות. אוהב אותך מלא. אוהבים אותך, אבא. אבא יקר. המון מזל טוב, אבא, אוהבים אותך. עוד נתעקש פה שאוהד כן יגיד כמה מילים. רגע, אפרופו אוהד, אני רוצה לספר משהו על אבא ואוהדי. לפני שנים, אוהדי עוד היה ילד קטן, מה זה ממש צוציק. אבא ישב על הספה, היה לו זקן צרפתי, פתאום אבא מרגיש פינג, אוהדי משך מהשערה מהזקן. אבא, אני אוהב אותך כפרה, ואני רוצה... מחדש. טוב, אנחנו כן הולכים להתעקש על אוהד שיגיד כמה מילים. אני בעד, הגיע הזמן. תרביץ. אבא, אני רוצה להזכיר לך איזה כיף זה לראות אותך בכנרת, שאני פותח את האוהל בבוקר, 6 בבוקר זריחה, ורואה אותך נלחם עם הדגים, ובא אליך, ואין, אתה אבא אחד ויחיד, אני מת עליך. עולה עליך, אבא. מזל טוב. מזל טוב, אבא, אנחנו ממש אוהבים אותך.